10, מדברים על חינוך וחינוך מיוחד, וזו התוכנית הראשונה לשנת תשפ"ד. ואם אנחנו כבר מתחילים לדבר על חינוך וחינוך מיוחד, אז בואו נסתובב בעולם, כאילו, למה שנתחיל פה בלוקלי. אז אני ממש מתכבדת ונרגשת לארח כאן את ירדן פרי. היי ירדן. היי רוני. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? אני גם בסדר גמור, אני מאוד שמחה שאת כאן, כי קודם לא היית כאן, לפני כמה ימים, נכון? חזרת לא מזמן. ממש נחתתי לתוך ראש השנה. ישר תפוח בדבש. ירדן למעשה אשת חינוך, והיא מסקרת, מה שהגברת הזו עושה, היא טסה לה ברחבי העולם, תכף נגיד גם איפה זה העולם, והיא מסקרת בתי ספר שנותנים מענה בדגש חברתי רגשי לילדים, ויש מצב שגם לצוות ולהורים, כל החברתי רגשי, כל המעגלים האלה מתחברים, ואנחנו נשמח לשמוע עלייך קצת, זאת אומרת, מי את, מאיפה את באה, ואז נתחיל תחנה במהלך השנה האחרונה שלך, איפה היית, איזה מסקנות הסקת, איזה דברים אנחנו יכולים ללמוד ולייבא כאן לארץ, אז בבקשה. אז אני אשת חינוך. הייתי לפני הקורונה מחנכת כיתה א', ובקורונה החלטתי לעזוב ולצאת לדרך עצמאית. התחלתי לעשות פעילויות בטבע להורים וילדים, שהילדים לא הלכו לבתי הספר בגלל כל מה שהיה, מסכות וחיסונים. ואז לקחתי פשוט את ההורים עם עוד שותפה, לקחנו הורים, ילדים, עשינו להם ממש פעילויות בטבע, ומתוך המקום הזה, את יודעת, הכל כזה מתגלגלת, מדברת עם הורים, ואת פתאום מכירה שיטות חינוך חדשות. פתאום מדברים איתי מונטסורי, יער, דמוקרטיה, אנתרופוסופי. אני כזה, אוקיי, רגע, זה מאוד מעניין. בא לי להתחיל לחקור את השיטות חינוך האלה. ואז פשוט אמרתי, אוקיי, אני רוצה לטוס לחול, לבדוק את השיטות חינוך. האמת שהתחלתי פה, הייתה איזה מישהי, קראו לה אורית. היא פתחה אדום, זאת אומרת, היא פתחה כמו מרכז חינוך, בבית הפרטי שלה, לקחה ממש איגלו ענק, את מכירה את האיגלו הענק הזה? וממש עשתה מרכז גישור בין ילדים. היא מגשרת במקצוע שלה, והיא אמרה, אוקיי, בואו ניקח את המקצוע שלי ונגשר בין ילדים. ניתן להם לדעת להתמודד אחד עם השני עם הבעיות שלהם, במקום שאנחנו המבוגרים נפתור את זה בשבילהם. וגם לפני שיהיו פיצוצים ונגיד חרמות ודברים קיצוניים. בדיוק. בואו נלמד את הילדים איך אתם פותרים את הבעיות ביניכם. אז זה היה המקום הראשון, ואז אמרתי, בא לי להרחיק לכת. אמרתי, בוא ניסע לפורטוגל. רגע, זה מצא חן לך? את אהבת את הרעיון הזה? זה דיבר אלייך? של מרכז הגישור? כן. מאוד. כי פתאום את רואה משהו אחר. שאיש חינוך שלוקח את המקצוע שלו, שהוא לא טיפל בילדים, הוא טיפל במבוגרים, אבל הוא לקח את זה למקום הכי רגיש, למקום החינוך, ששם הכל מתחיל. בגיל הילדות שם הכל מתחיל. ופשוט היא לימדה אותם איך לפתור את הבעיות אחד עם השני. למה אתה כועס על החבר שלך? מה קרה ביניכם שגרם לכם לריב? איך אתם יכולים לפתור את זה ביחד? זאת אומרת, את לא נותנת להם את הפתרונות, הם מוציאים את הפתרונות מעצמם, וגם הילדים שאיתם, הם עוזרים להם לפתור את הבעיות. כאילו, זה לא עכשיו שני ילדים לבד, זה כולם ביחד עוזרים לחברים שלכם לפתור את הבעיות. ואז אמרתי, אוקיי, יש פה איזה משהו, בא לי להתחיל לחקור את זה עוד טיפה, להיכנס עוד טיפה לעומק. באותו זמן הייתי צריכה להוציא את הדרכון הפורטוגלי, אז אמרתי, אוקיי. אז אתה רוץ. אני טסה כבר לפורטוגל, אז בואו נלך גם לראות גן יער. ממש נכנסתי לאינסטגרם, כתבתי פורסט פורטוגל, והתחלתי לחקור איפה הם נמצאים, קרוב למקום שאני נמצאת. ראיתי שיש גן יער בליסבון. יצרתי איתם קשר, שאלתי אותם, אני יכולה להגיע אליכם? אני מסקרת בתי ספר וגנים... ומצא חן בעיניהם האמת שהם היו מקסימים וחכי לסיפור. בבקשה. המטריף שהיה לי שם. ואז טסתי באמת לפורטוגל, והמקום הזה בכלל התחיל בקורונה. זה נמצא בתוך חורשת טבע, שחברי הקהילה מזכירים את זה לבית ספר, לגן, וזה התחיל בקורונה, אבל לפני הקורונה זה לא היה לזה כל כך ביקוש. כי את יודעת, כולם היו במסגרות, הרגילות, אף אחד לא ראה שמשהו צריך אחרת. ושהגיעה הקורונה, פתאום פרץ הביקוש, אוקיי, ההורים צריכים מסגרת, הילדים צריכים מסגרת, הם צריכים משהו אחר. אז הדבר הזה פתאום התפוצץ להם, ונהיה להם איזה 20 הורים וילדים ביחד, וזה נמצא בתוך חורשת טבע מהממת, שגם שם הם שמים דגש על הרגש החברתי והרגשי של הילדים, ויש במקום הזה גם שיתוף פעולה בין מורים, הם לא קוראים לעצמם מורים, הם קוראים לעצמם מדריכים וההורים ביחד עובדים ביחד, והכי הזוי, אז זה הבחור בא לאסוף אותי, ואנחנו מדברים, מה השם שלך, מה השם שלי, אז הוא אומר לי ג'מיל, אמרתי לו ג'מיל, הוא אומר לי כן, אני מפלסטין, ואני אומרת לו וואו, עכשיו, כאילו את מבינה שתמיד מפרידים בין התרבויות שלנו, כאילו, מה קורה פה, ובכלל, הוא לא יודע בכלל מה זה ישראל, כאילו ברמה כזאתי,
והוא היה אחד הבחורים הכי נחמדים שפגשתי בחיים שלי, ומשם זה היה המקום הראשון שבאמת חקרתי את הגן יער. יש שם מישהו שהתפקיד שלו זה לבנות גני יער בעולם. כאילו זה התפקיד שלו. הוא הולך למרכזים שרוצים לבנות משהו אחר, ועוזר להם לבנות את הגני יער, את כל השירותים, את כל הכיתות, ממש ממש ממש, את כל התשתיות. משמע זה מצריך תכנון ואישורים. בטח, ברור. זה לא ככה בעניין של תברואה. זה לא מגיע בשנייה, יש שם ממש כאילו מערך אחד גדול שמבסס את כל הדבר הזה. יש איזה מאפיין לכל הילדים או לצוות או להורים שהצלחת לעלות עליו, או שזה ממש מגוון? המאפיין כאילו שממש בלט גם בפורטוגל, גם באינדונזיה, גם בהודו, וגם פה בארץ, מה שראיתי, שטובת הילד לפני הכל. זאת אומרת, ללא אינטרסים פוליטיים, ללא אינטרסים חברתיים. ממש טובת הילד לפני הכל, כי הם מבינים שהחינוך זה לא רק להעביר את הילד 18 שנה במסגרות, זה ה-18 שנה האלה, זה הבסיס שלהם להיות אזרחים. האם הם יוצאים אזרחים שעושים טוב לחברה, או אזרחים שאין להם כלים איך להתמודד בחברה שלנו. אז אני חושבת שכאילו אנחנו חייבים לראות את החינוך כמקום מאוד מאוד משמעותי ומאוד מאוד חשוב. אנחנו לא סתם מגיעים לבתי ספר ומעבירים את היום עם הילדים. אנחנו לא סתם מגיעים לגנים ומעבירים את היום עם הילדים. יש פה משמעות שאנחנו צריכים לשים עליה דגש. ואז סיימתי עם ליסבון, התחלתי לחקור פה בארץ, ואמרתי, רגע, אני רוצה לחקור עוד בחול. אני רוצה להביא משהו אחר שלא נמצא פה בארץ. אז לפני 3 חודשים באזור יוני, הלכתי לכנס של מנהלים ומנהלות. ככה בלי להתבלבל, כן? איפה? ומנהלים מנהלות מה? זה היה בבית בר, והיה שם כנס של מנהלים ומנהלות על חינוך חדש. הלכתי בכלל כי היה שם הרצאה על בתי ספר מהעולם, של יעקב הכט, הוא מייסד החינוך הדמוקרטי בארץ. ואז בכלל, באתי למשהו אחד ויצאתי בכלל על משהו אחר. לרוב, זה כך. כן. הייתה שם את קירן בירסטי, אחת מהנשות חינוך הכי מוערכות בעולם, שהיא דיברה, היא אמרה משהו שגרם לי לבכות. מישהי, בחיים אני לא אשכח את זה, מישהי מהקהל שאלה אותה, מה אנחנו יכולים לעשות שאנחנו נכנסים לתוך הכיתה ויש המון רעש? ואז היא אמרה לה במשפט כזה, איך אתם מצפים שהילדים יהיו רגועים כשהמורים נכנסים עם פרצוף כועס לכיתה? איך אתם מצפים שהילדים יבנו איתכם מערכת יחסים, שאתם נכנסים, והדבר הראשון שאתם עושים, אתם אומרים להם, תהיו בשקט. איך היא יודעת? ברור שהיא יודעת. אתם נמצאים אגב אליהם, אתם לא יורדים לגובה העיניים שלהם, אתם לא מדברים איתם כאנשים, אתם מסתכלים עליהם כאילו הם חייבים לעשות בשבילכם משהו. אבל יש פה עניין של תקשורת, של יחסים אישיים. ופה ברגע הזה, רוני, הדמעות שלי בעיניים זלגו, ואמרתי, אני חייבת... איזה מותק, למה? כי זה חיבר אותך לאן? זה חיבר אותי מאוד לילדה שהייתי, בתוך מערכת החינוך. הייתי נחשבת כאילו מופרד ובעייתית, בגלל זה אני עושה את כל מה שאני עושה, נפלתי בין הכיסאות, כי הייתי צריכה משהו אחר. ולא ידעו לתת לי את זה. הייתי צריכה לדבר, הייתי צריכה לעמוד מול קהל, אז הדבר הזה, לעמוד מול קהל ולדבר ולבטא את עצמי, יצא במקום שהייתי מפטפטת בשיעור. והמורים לא ראו את זה בעין טובה. אז אתה יודעת, טלפון לאמא כל שני וחמישי, אספות הורים, וכאילו ממש הרגשתי, אני חייבת לדבר עם האישה הזאת, אני חייבת לפנות אליה, לא משנה מה יצא לי, האנגלית שלי לא 100%, אבל אני אעשה את זה. מאיזה מדינה היא הגיעה? הודו. מהודו. כן. והכנס המשיך והיא יצאה החוצה, ואני אמרתי... זה הזמן שלי. טק, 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 טק. בדיוק. עכשיו, בדיוק התחיל העניין של בתי ספר בעולם. עכשיו, מה אני עושה? באתי בשביל זה, או שעכשיו אני יוצאת אליה. ואז אמרתי, ירדן, משהו, היה לי איזה קול בראש, אמר לי, אם את עכשיו לא יוצאת, את מפספסת את ההזדמנות של החיים שלך. מדהימה. כזה. ואז אמרתי, אני יוצאת. יצאתי אליה, ובדיוק ראינו אותה, חיכיתי, אני ועוד בחור, ואז ניגשתי אליה ואמרתי לה, קירן, אני ירדן, אני מסקרת בתי ספר בעולם, יש לי אפילו תיעוד של זה באינסטגרם, ממש תיעדתי את זה, כי אמרתי, יום אחד, אני אראה... צריך להשתמש בזה. כן, אני אראה את זה לבחורות שרוצות להיכנס לחינוך ולא יודעות איך. ואמרתי לה, יש לך איזה בית ספר בהודו שאני יכולה להגיע לראות? עכשיו, לא ידעתי באותו זמן, לא הבנתי את המהות שלה ומי. לא ידעתי שיש לה בית ספר משלה, ואז היא אמרה לי, כן, בטח, בואי לבית ספר שלי. ואני כזה, אוקיי, סבבה. 1 על 1. כן, היא הביאה את המספר טלפון שלה ואת המייל שלה. ממש הייתי איתם בתקשורת איזה חודשיים, משהו כזה, 1.5 חודשים, עד שהגעתי אליה. ושהגעתי אליה לבית ספר, זה היה, וואו, כי היא לא מגיעה מהחינוך. היא בכלל מעצבת פנים במקור שלה. היא קיבלה את הבית ספר הזה, היא פשוט ראתה את הסביבה ואמרה, רגע, ילדים חייבים ללמוד בסביבה שנעימה להם,
שכיפית להם, ויש צבעוניות בעיניים. אז היא פשוט לקחה את הבית ספר, ויש להם שם אזור של גישור בין ילדים. אוי, עוד פעם גישור. בדיוק. אזור של פינות רוגע לילדים, הכל צבעוני, הכל משפטים מעצימים. אין פינה אחת שאין בצבע. עכשיו, אנחנו יכולים להגיד לזה דבר שולי, מה עכשיו צבעים, מה עכשיו צבעוניות, אבל רגע, אם אנחנו נסתכל על הצבעוניות, אנחנו בתור מבוגרים, שאנחנו גוללים ברשתות, הצבע מושך לנו את העיניים. משהו השונה מושך לנו את העיניים, זה מה שמרתק לנו את המוח שלנו מבחינה פסיכולוגית. אז מה שונה המבוגרים והילדים? כאילו... גם בבית ספר יש מבוגרים, דרך אגב. בדיוק, והילדים הכי צריכים את הצבעוניות. והגעתי אליה לבית ספר. רגע, בואי תמקמי אותנו, איפה זה בהודו? זה באחמדבד. אוקיי. כן. בית ספר שנקרא? ריברסייד. ריברסייד, אוקיי. זה נמצא בתוך יער. בתוך כמובן, לא ציפיתי אחרת. יער, בתוך חורשת טבע, ממש את נכנסתי עם המונית ולא הבנתי איפה אני, כזה עם גוגל מפס, רק שהנהג לא יחטוף אותי. גדול, וואו. כי זה אחר מפה ממש. כן, ואת לבד, את לא מכירה את השפה, לא מכירה את התרבות. ילדים ביסודי? ילדים, זה מתחיל מגיל 4 עד גיל 18. וואו, את זה היא מנהלת? כן. כן, וואו. כן. מגיל 4 עד גיל 18. זה כל החיים. כן, ברור, מביאים להם ממש את הכלים, מגיל ילדות עד הרגע שאתה יוצא. וואו, אוקיי. ובשנים הראשונות ממש לא מתמקדים בפדגוגיה, מתמקדים יותר בבואו נבנה לילדים בסיס איתן של ביטחון עצמי, של דימוי עצמי, של ביטוי עצמי, של בואו נעבוד על פרויקטים וניתן לילדים להצליח במשהו, לעבוד על איזה פרויקט מסוים שאנחנו נותנים לו, ובואו נעבוד ביחד איך אנחנו הולכים לגרום לזה לקרות. וברגע שבנינו את הבסיס האיתן של הילדים, יש לנו ביטחון עצמי, אנחנו מאמינים בעצמנו, יש לנו יכולת מסוגלות, כי הצלחנו לעשות דברים בשנים הראשונות שלנו, אפשר עכשיו להתקדם לאתגרים הבאים, שזה הפדגוגיה. כי ברגע שילד מאמין בעצמו, והוא ממש בוטח בעצמו, ויודע להתמודד עם כישלון או עם הצלחה, שאנחנו מביאים לו אתגר מסוים שהוא לא הכי חזק בו, נגיד יש ילדים שלא חזקים במתמטיקה, בסדר? אבל ברגע שיש לך את הביטחון, אתה תתמודד עם האתגר הזה, כי אתה תבין, אוקיי, עכשיו זה לא צלח, אז בוא ננסה דרך אחרת. אני כאילו מאמין בעצמי, יש לי את הבסיס, בנו לי את הבסיס של הביטחון. אז זה היה מאוד מדהים לראות את זה, ממש נכנסתי את הצפיות בתוך הכיתות. כמה מונה כיתה כזו? 26 ילדים. אוקיי, מדינת ישראל, 26 תלמידים בכיתה. כמה צוות? יש לנו מורה, 2 מורות, עוד יש צוות אחת שעוזרת כזה לסדר את כל הכיתה מבחינת סדר וארגון. בעיקרון יש לנו בין 3 ל-4 מורות. אז בין 3 ל-4 מורות, אנשים מבוגרים, אנשים מהתחום, שהוכשרו באיזושהי דרך, שיודעים ויודעות מה הם עושים, בתוך כיתה של 26 תלמידים, בנים ובנות. בנים ובנות. אוקיי. אבל לא בכל שיעור יש לנו את 4 אנשי צוות, זה מתחלק. יש את השיעורים שיש את המורה אחת שעומדת מול הכיתה, ואת יודעת... מקנה פרונטלית כזו. כן, מנהלת את השיעור. זה הכל עם היגיון, עם חשיבה, איך אני משבצת אותם במהלך היום. בדיוק. יום לימודים מתחיל מתחיל ב7:45, עד השעה 1:30, לפעמים יש להם יום ארוך, שזה מתחיל עד שעה 2:30. ואז הביתה? ואז הביתה, כן. אוקיי. אין להם צהרונים, לא שאני ראיתי, אבל מה שאני ראיתי, אין להם צהרונים, כמו פה במדינה. ומה הרשים אותך ממש? נגיד, מה היית מביאה לכאן? היה כמה דברים שהרשימו אותי. דבר ראשון, האנרגיה שאנשי החינוך נכנסים. הרגשת את האנרגיה? ממש, כן? ממש. כאילו, good morning, how are you, איך ישנתם בלילה, מה שלומכם? והדבר הראשון שהם עושים בבוקר, זה לא ישר, בואו נקרא שמות, מי היום הגיע, מי היום לא הגיע, בואו נתחיל ללמוד, תוציאו מחברות. לא, קודם כל מגיעים לכיתה, יושבים במעגל על הרצפה יחד עם המחנכת, המורה מקריאה שמות, עכשיו באמת, אחרי שילדים נכנסו, ישבו, התמקמו, נרגעו, מקריאה שמות לראות שכולם נמצאים, ואז הם מתחילים ביוגה, מתחילים במדיטציה, במיינדפולנס, ממש מדברים על, שאני הייתי, הם דיברו על חיבוקים, מה המשמעות של המילה חיבוק, איך זה מרגיש חיבוק, ושילד אחד אמר טוב, היא אמרה לו לא, טוב זה לא הרגשה, זה לא רגש. איך הרגיש לך חיבוק? הרגשת נאהב? הרגשת מוערץ? איך הרגשת? וממש היא תקנה אותו, ואז היא עשתה להם פעילות של בואו נתחבק ביחד, אבל עכשיו אתם לא מתחבקים ככה רפואיים, או יד אחת, ממש אתם מחבקים אחד את השני, לפחות 3 שניות, היא לקחה ילד וחיבקה את הילד בעצמה, וזה היה מדהים לראות. אבל כולם אוהבים חיבוקים בקבוצה הזאת? וכולם השתתפו. כי יש כאלה שלא אוהבים מגע, אבל זה מאמן. לא היה ילד אחד שלא השתתף, אני חיכיתי לראות את הילד שלא ירצה. כי אני מגיעה מישראל, ממערכת החינוך בישראל, יש ילדים, לא רוצה להשתתף עכשיו,
ולא היה לא את זה. רוצה או שיש איזו רגישות, של ויסות. כן, ולא היה את זה. לא היה ילד אחד שלא השתתף. ואז מתחילים את היום לימודים, סדר יום? כן, ממש כותבים להם את הסדר יום, מה הולך להיות בכל שעה ביום, ממש נותן לילד בהירות וביטחון. לאן אני הולך? מה הולך להיות לי היום? לא כל מיני הפתעות, אוקיי, עכשיו יש את המורה הזה והמורה הזה, לא. וזה נגיד דברים שאפשר כן להכניס למערכת. כאילו, כן לכתוב לילדים את הסדר יום, כן לתת להם בהירות, כן להתחיל את היום ביוגה, במיינדפולנס, ומשהו שמתאים לאקלים הכיתתי. זה לא חייב להיות יוגה, או זה יכול להיות גם ספורט, לקפוץ בבוקר, זה לא משנה. זה להתאים, את יודעת, אותנו לתוך הילדים ולא את הילדים אלינו. ואז מתחילים באמת בפדגוריה את כל החשבון והאנגלית. הם לומדים מגיל קטן אנגלית, שזה היה מדהים לראות את זה. שילד בכיתה, בגיל 4 מדבר לך אנגלית ולא אינדית. וואו. כן, ואני הייתי כאילו בהלם, שאמרתי להם, מאיזה גיל אתם לומדים אנגלית? הם אומרים, אנחנו לומדים אנגלית לפני שאנחנו לומדים אינדית. כאילו ברמה כזאת, לפני שאנחנו לומדים את השפת אם שלנו, אנחנו לומדים אנגלית. כי הם מבינים שהאנגלית זה אחד הכלים הכי חשובים להצלחה בחיים. הודו זה גם, יש שם שורשים מהאנגליה, כן. וזה היה אחד הדברים לראות, כאילו גם לראות את הסדר יום, איך הם מתחילים את היום, האנרגיה של המורים, ודבר אחד שעוד הקסים אותי ממש בבית ספר, שאחרי כל סיום של יום, כל הצוות מתכנס לשיחה של חצי שעה, 40 דקות, לא רק לדבר על מה צריך לעשות, אלא לשתף אחד את השני ברגשות שלנו, מה היה לנו קשה היום בבית ספר. כל יום זה קורה? כל יום. כל יום זה קורה, ממש ישיבת צוות של חצי שעה, 40 דקות, בלי יותר מדי דיבורים, ממש רק לדבר איך היה לי היום בבית ספר, מה אני יכול לעשות יותר טוב, מה היה לי קשה היום, כאילו למורה עצמו. כן, כן. ואז אנחנו מקבלים שיתוף פעולה בין הצוות, מקבלים, נגיד עכשיו, אני לא יודעת איך להתמודד בכיתה, אז אולי המורה השנייה כן יודעת להתמודד, ויוכל לתת לי מהנקודת מבט שלה, מהניסיון שלה, רעיונות. בדיוק. וזה היה... זה גם ונטילציה, זה גם באמת לשחרר, ואז ללכת הביתה יותר נקי. ממש, ואחרי שהם מדברים כאילו גם על הרגשות של המורים, שמים ממש דגש גם על המורים, רק אז הם מדברים, אוקיי, מה התוכניות הלימודיות שלנו לשבוע הקרוב, לחודש הקרוב, מה אנחנו הולכים לעשות? כאילו, רגע, קודם כל, בוא נבסס את הרגש, בוא נוריד לחץ, בוא נבין מה קורה פה, נראה רגע את המורים כאנשים, לא כמישהו שצריך למלא אחר דרישות המערכת, אלא כבן אדם שיש לו גם רגשות, שגם הוא עייף לפעמים, שגם הוא צריך רגע לדבר עם מישהו ולשתף מישהו, ואני חושבת שגם את הדבר הזה אפשר להכניס כן לכיתות שלנו, כן למערכת החינוך, כי בסוף המורים פה רוצים שיראו אותם. אתה יודעת, השחיקה גם מגיעה, כי אנחנו לא רואים את המורים. נכון. לא רואים אותם, והם מגיעים מאוד עייפים, ואין להם עם מי לדבר. וזה אחת כאילו הבעיות שנמצאות במערכת החינוך, וכל הדבר הזה, הסתכלתי גם על הקשר בין ההורים לאנשי צוות. זאת אומרת, מה קורה שם? ההורים מביאים אותם לבית הספר? יש להם מסעות. הם מסעות. כן, יש להם מסעות, ויש גם הורים שמביאים מבתי ספר. אבל הקשר בין הצוות לבין ההורים, הוא נמצא גם בסדר העדיפויות של הבית ספר. בגלל זה הבית ספר נחשב בין המוצלחים בעולם, עכשיו הוא זכה בפרס, הוא בבית ספר המוביל, במקום השלישי, בין המובילים בעולם, במקום השלישי, והקשר בין ההורים לצוות הוא מאוד חזק, הוא מאוד שיתופי, הוא מאוד, ההורים יודעים מה קורה, יש פעילויות משותפות עם ההורים, ואני חושבת שגם ברגע שאנחנו נשים את הדגש, בואו נשתף פעולה עם ההורים. ההורים זה חלק מאוד משמעותי, כי לא משנה מה אנחנו נעשה בכיתה. הילד חוזר בסוף לבית ההורים שלו. נכון. אז בואו נשתף פעולה, נשים יד ביד למען הילד. ואת יודעת מה? גם למען המורים וגם למען ההורים. ברגע שהמורה מתחבר להורה, וההורה מתחבר למורה, יש שיתוף פעולה. אתה לא תצטרך להילחם עם ההורה כדי שיעשה משהו בבית. ההורה לא יצטרך להתקשר אליך ב-12 בלילה כי הוא מכבד אותך. הוא מבין שגם אתה בן אדם. אז היה ממש מדהים לראות את זה, ואז עברתי לאינדונזיה. למה אינדונזיה? האמת שאינדונזיה זה היה החלום שלי 10 שנים להגיע לבית ספר הזה. וואו, אז ידעת עליו כל כך הרבה זמן. כן, כן, אני 10 שנים ממש... מה מיוחד בו? איזה בית ספר, מה שמו? גרין סקול. אוקיי. הוא ממש בנוי מבמבוקים. הוא בתוך יער. הוא בתוך יער, הוא באמת בתוך יער. אני לא הייתי שם, אבל ברור. כן, הוא ממש בתוך יער. הוא עשוי מבמבוק? הכל מבמבוקים. אוקיי, דברי יותר כבוד שבאמת תבין על מה מדברת. אוקיי. הכל מבמבוקים, הכל מבמבוקים. איפה באינדונזיה? זה היה ליד אובוד. שזה מקום... זה סוג של עיירה, כן. אוקיי. זה סוג של עיירה. יש את בלי, בלי זה כמו תל אביב, ואובוד זה כמו השכונות. אני יודעת שלקח לי זמן להבין את האובוד ובלי ואיפה כל דבר נמצא. אבל זה באזור אובוד.
וזה היה, אני הגעתי שעתיים לפני הסיור, לא קבעתי איתם, הייתי צריכה להגיע בסיור פרטי, אוקיי. השבוע, איזה יום היום? שלישי, אתמול הייתי צריכה להיות שם בסיור פרטי, ואז רציתי להגיע לארץ כדי לעשות ראש השנה עם ההורים, אז אמרתי, טוב רגע, בוא ננסה, נראה אם יוכלו לקבל אותי, ואז שלחתי להם הודעה, אמרו לי, כן, את יכולה להגיע, אבל תאשרי לנו. אז אישרתי להם, וזהו, לא קיבלתי מענה מהם. קמתי בבוקר, אמרתי, קיבלתי מענה, לא קיבלתי מענה, אני נוסעת. אין לתאר, כן. נסעתי איזה שעה, אני נוסעת, מה שיהיה, אלוהים איתי. אז הגעתי שעתיים לפני, והגעתי כי ידעתי שאסור לצלם בפנים. אז אמרתי, אני אציץ מבחוץ, כדי שאני אוכל לצלם את התלמידים, ולראות את הסדר יום שלהם, איך זה מתנהל באמת בכיתות. הגעתי שעתיים לפני, ואז היא אמרה לי, יש לך תיאום ביקור? אמרתי לה, לא, אבל תראי את ההתכתבות במייל, הם פשוט לא אישרו לי, אז באתי. היא צחקה, אמרת לי, מה באת? אמרתי לה, כן, באתי, תכניסי אותי, כאילו. זהו, אז היא הכניסה אותי, חיכיתי שעתיים, ממש הסתובבתי מסביב לכל הבית ספר. הבית ספר מרושת במצלמות מסביב. יש מלא שומרים ששומרים על הבית ספר. וואו. יש מלא כניסות לבית ספר. ושאני ניסיתי לצלם בסתר, לקחתי ממש את הטלפון, צילמתי בסתר איזה שיעור מוזיקה שהיה שם, ובא שומר לידי. קלט אותך. כן, מסתכל עליי. עכשיו, אני, לא אכפת לי, אז המשכתי לצלם, וכאילו סגרתי את הטלפון, ופשוט צילמתי את זה, כי אמרתי, אני פה פעם אחת, אני חייבת לצלם ולהביא את הדבר הזה לישראל. כי הוא לא משנה מה הוא יגיד, אני אתמודד, אני אסתדר. מה מצא חן לך בשיעור הזה? קודם כל זה היה בחוץ. אין שם מבנים סגורים. רגע, אז חורף, אין להם חורף? יש להם כאילו לא מבנים סגורים כמו שאנחנו מכירים, יש להם כן את הסככות ובמבוקים סגורים מלמעלה, אבל השיעור מוזיקה התנהל בחוץ, בתוך חדר מוזיקה שהוא בנוי מבמבוקים, תכף אני אראה לך סרטונים ותמונות ממה שצילמתי, וראיתי את היחס, אותי מעניין היחס של המורים לתלמידים, לא מעניין אותי התוכן, מעניין אותי היחס של המורים, איך אתה מתנהל עם התלמידים שמולך, זה מה שמעניין אותי, בגלל זה אני חוקרת את זה, לראות מי הבן אדם, מה האמונות שלו, איך אתה חושב, מה אתה עושה שיש לך ילד שהוא, בוא נקרא לזה, לא בעייתי, שקצת קשה לו בתוך הכיתה. קצת אחר, כן, לא בתלם. בדיוק, ברור, איך אתה מתמודד עם זה, כאילו, מה המיינדסט החינוכי שלך? אבל במקומות כאלה את לא באמת מוצאת את הבעיות התנהגות, כי הכל פתוח, הכל ירוק, אין שם באמת מקום לילד לעשות בעיות התנהגות, כי נעים לו במקום שלו, וילד שנעים לו במקום שלו, את יודעת, מישהי אמרה לי, קוראים לה שלומית, אשת חינוך מופלאה, והיא אמרה לי, ברגע שלילד יש משמעות, אז אין בעיות משמעת. אז הרגע שיש שם משמעות בלי בעיות משמעת? כן, שיש לילד משמעות, אין בעיות משמעת. ושהייתי גם בבית חינוך מונטסורי, בחולון, מונטסורי יער, ואז המנהלת שמה, שלומית, היא אשת חינוך מוערכת גם, היא הכניסה אותי לכיתה שלה והראתה לי את השיטת PBL. PBL זה למידה לפי פרויקטים. וניסיתי להבין איתה, יש פה בעיות משמעות, היא אמרה לי, ירדן, שיש לילדים משמעות, אין בעיות משמעת. והייתי שם יום שלם, ולא ראיתי ילד אחד שרב עם הילד השני, לא ראיתי ילד אחד שצרח, לא שמעתי לשנייה אחת צרחות, גם לא בהודו ולא באינדונזיה. ממש הכל רגוע, הכל נעים. למורים כיף, את רואה ממש את המורים מחייכים ובאנרגיה. ובגלל זה אני עושה את כל מה שאני עושה, אני חוקרת את כל הדבר הזה כדי להבין איך אפשר לנהל את בעיות המשמעת בכיתה. האם זה המערכת כבר לא מתאימה לילדים וצריך לשנות את זה? האם המורים לא קיבלו את הכלים שהם צריכים כדי להתנהל בתוך הכיתה? כאילו, בואו נשנה את זה, בואו נבין, בואו נעבוד בשיתוף פעולה כדי באמת לפתור את בעיות המשמעת והאלימות בכיתה. יכול להיות שכבר הילדים, די, המערכת לא מתאימה להם. אנחנו מנסים להתאים את הילדים למערכת, במקום את המערכת לילדים. כן. והאלמנט הכי בסיסי והמשותף שקיבלתי בין כל בתי הספר שהייתי בהם, זה באמת השיתוף פעולה בין המורים לבין ההורים, השיתוף פעולה בין הצוות, שזה אחד הדברים החשובים, והאנרגיה של המורים, איך אתם נכנסים לכיתה, איך אתם מחדשים את הלמידה בתוך הכיתה, האם אתם מכניסים בצורה חווייתית, בצורה של אומנות, האם הילדים שוהים בטבע, שזה בכלל, את יודעת, השהייה בטבע, מישהי כתבה בפייסבוק, איזה ספר אתם ממליצים לילדים חובה? אז כתבתי להם, אני הייתי ממליצה לעשות שהות בטבע 2 שעות ביום כחובה, חובה לכל כיתה. קיבלתי איזה 100 לייקים על התגובה הזאת, כאילו ברמה כזאת. ספר אדיר. כן, כאילו, כן, את אומרת, וואלה, עזבו את הספרים, תוציאו את הילדים החוצה, תנו להם משהו אחר, הם חייבים מרחב. וגם אנחנו, את יודעת, אנשי הצוות, גם אנחנו חייבים מרחב. נכון, יש כאן איזה סוג של הרגל והעתקה שלו מדור לדור. בדיוק. אבל זה גם מעניין, כי יש מקומות בארץ, יש כיתות, בבתי ספר שאין בהם אלימות, וזה כן קורה. ואני חושבת שמה שאת עושה פה,
יכול לחבור לזה, ואני מקווה שגם הם יגיעו לשידור או למקום אחר, לאן שהם ירצו, באמת לדבר על האופן הזה, איך אני מנהלת בית ספר או מחנכת כיתה שאין בה אלימות. ואת זה גם לשכפל החוצה, גם להוציא החוצה. ומה שאת עושה בעצם, את עושה עכשיו מסע שהוא ממשיך, נכון? יש לך עוד יעדים. כן, היעד הבא זה אפריקה. אפריקה, אוקיי. יעדים ספציפיים באפריקה, רוצה שיציעו לך מקומות באפריקה. מה הסיפור עם אפריקה? למה אפריקה? האמת, אמרתי, למה לא אירופה? לא, אני רוצה אפריקה, כי אפריקה מייצג בשבילי טבע וחופש. ובואו נראה איך בתי הספר באפריקה עובדים. זה מעניין. בואו נראה, האם משלבים שם את הטבע? מה את חושבת שמשלבים? אני כמעט בטוחה אבל. אני כמעט בטוחה שמשלבים את הטבע באפריקה. אז אנחנו תכף נגיע לאפריקה, אנחנו נצא לשיר, ונמשיך גם ונסביר מה את עושה עם כל המידע הזה שספגת, כי ספגת, גם ראית, גם כתבת, אז איך שאר הציבור פה בארץ לפחות יקבל את השירות הזה ממך, הכוונה ירחיב, יקבל טיפים, ישנה דרכו, מה המטרות שלך בעתיד הקרוב, בעתיד הרחוק, וגם הבאת כאן ספר, שנראה לי שתמליצי לנו לקרוא אותו, אז אנחנו תכף נדבר על זה. אז ירדן פרי, אנחנו כבר חוזרות. שיר, אהוד. וגם חינוך מיוחד, עם רוני אברהם. אצלנו בחצר מדברים על חינוך וחינוך מיוחד עם רוני אברהם ועם ירדן פרי, שהיא אשת חינוך והיא מסקרת בתי ספר בעולם, בתי ספר שעובדים בדגש על מענה חברתי רגשי לילדים, לתלמידים שלהם, וגם מול ועם ההורים של התלמידים, והצוות עצמו שהוא משהו, אוכלוסייה שגם מתייחסים אליה בכבוד ובכובד ראש. את רוצה להתחיל מציטוט מספר שהבאת לנו לאולפן? איזה ספר? בואי נציג אותו. בתי ספר יצירתיים של קן רובינסון. כן. קן רובינסון זה איש חינוך מופלא, שכתב כמה ספרים, ולקחתי את זה איתי לטיסה, והתחלתי לקרוא אותו. והבנתי, שימי לב, אני מצטטת לך רוני, בבקשה. לב ליבו של בית הספר הכחול. בית הספר הכחול זה בית הספר שהסדו אותו באחת מדינות העולם, אבל האמונה שם שהמשפחה ובית הספר שותפים בגידול הילדים ובחינוכם. במשך כל השנה, ההורים מעורבים בצורה פעילה בעבודה ופיתוח של בית הספר. ולא רק כהורים, אלא גם כלומדים בעצמם. הורים, תלמידים, מורים ואנשי סגל אחרים מתכנסים כדי ללמוד, להתחבר ולשחק יחד, כחלק חיוני מחיי השגרה של בית הספר. ושימי לב, בית הספר מקיים בכל שנה אירועים משפחתיים הכוללים קבוצות דיון, אספות קהילתיות ומפגשים, כמו גם אירועים רשמיים יותר שתכליתם לתמוך בייעוד ובחזון של בית הספר ולאפשר יצירת קשרים חברתיים בתוך קהילת המבוגרים. במהלך השנה, ההורים מוזמנים להשתתף בדיוני שולחן, לתמוך במטרות וביעדים החינוכיים של בית הספר, להדק את הקשרים בין הבית לבית הספר, לסייע להורים להיות חברים פעילים בקהילה, לבנות קהילה חזקה של משפחות, ליצור תקשורת יעילה בין כל חברי קהילת בית הספר, ולעזור להורים להבין יותר לעומק את המסגרת החינוכית שילדים שלהם נמצאים. ממש הם שמים דגש על היחסים בין ההורים למורים, ומבינים שההצלחה של הילד תלויה גם בבית וגם בבית ספר, ובקשר בין הבית לבין הבית ספר. ואני חושבת שכן אפשר להכניס את זה פה למערכת החינוך, את היצירת קשר. בואו רגע נשתחרר מהקיבעון המחשבתי, שבואו נשאיר את ההורים בחוץ, ואנחנו אחראים על הילדים בבית ספר, והם אחראים על הילדים בבית. וזה לא עובד ככה, כי בסוף הילד נמצא רוב שעות היום בבית ספר, ורוב שעות הערב והצהריים בבית. וברגע שאנחנו נחבר את שני הבתים, בית הספר והבית האישי של הילד, לדבר אחד, ונשתף פעולה אחד עם השני, הילד זו המטרה העיקרית שלנו, שיהיה לו רווחה נפשית, ושפשוט הוא יתפתח ויהיה אזרח שהוא גם טוב לחברה וגם טוב לעצמו. המטרות העתידיות שלי... כן, ברמה האישית, המקצועית, כן. המטרות העתידיות שלי זה, קודם כל, המטרה הכי גדולה זה לפתוח בית ספר, שמורכב מכל השיטות חינוך שאני חוקרת, ולשים דגש על הילדים שנופלים בין המסגרות, ואין לאף אחד הכלים לתת להם להתפתח. כלומר, כאילו בית ספר שהוא פאזל, כלומר לקחת חתך מפה, ותחת את זה. את המונטסורי, את היער, את הדמוקרטי, לשלב את זה לשיטה. אני עוד עובדת ומדייקת את הדברים. כן, כן, בטח, אבל זה כיף להגיד את זה בכל. והמטרה היא גיל צעיר?
המטרה היא, זה גילאי גן חובה וכיתות א' וב'. כרגע זה כיתות א' וב', כי זה הגילאים שאני מתמחה בהם, וכאילו, בוא נקרא, זה מומחית תחום בגילאים האלה. והמטרה כרגע זה להפיץ את התוכנית החדשה שלי, הכשרת מנהיגי העתיד. דברי איתנו, מנהיגת עתיד, בבקשה. כן, מה התוכנית? התוכנית הכשרת מנהיגי העתיד זה לכיתות א' וב', לילדים, כמו שאמרתי, שנופלים בין המסגרות, שצריכים משהו אחר, כדי לפרוץ עם היכולות שלהם קדימה, שבית הספר לא נותן להם, כי בית הספר הוא מקום של קיבעון מחשבתי, והילדים האלה נמצאים יזמים, ובואו נוציא את היזמות שבהם ואת המנהיגות שבהם החוצה. אז תוכנית הכשרת מנהיגי העתיד באמת נותנת את הכלים לילדים, איך להתמודד בעולם שמשתנה כל הזמן. הרי בעולם שמשתנה כל הזמן אנחנו צריכים את הפיתוח מחשבה, ואת החשיבה מחוץ לקופסה, והיצירתיות, וההסתגלות המהירה הזאת לשוק עבודה שהוא משתנה. ואם נבסס לילדים את הדבר הזה מגיל קטן, אז הם יצאו החוצה והם ידעו, יש להם את הכלים כבר להתמודד בתוך העולם. את רוצה שתהיה השקה בין המציאות לבית הספר. ממש לחבר את הילדים לחיים האמיתיים. לא יהיה מנותק. כן, לחבר את הילדים לחיים האמיתיים, לתת להם פרויקטים בתוך הקהילה. אז זה אומר שאת צריכה גם לשנות תוכניות לימודים, וזה אומר שאת צריכה להכשיר צוות בשביל זה. כי ההכשרה היום היא הכשרה קלאסית, זאת אומרת מה שאנחנו מכירים. אני אעשה את זה כאילו בצורה פרטית, לא בתוך בתי הספר. המטרה היא באמת, כמו שאמרת, להפיץ ולהרחיב את זה לצוות מדריכים בכל הארץ, שזה באמת יגיע לכל בית, ולפתח פה מנהיגים, לפתח פה ילדים שחושבים, שיודעים להגיד לא, שיודעים לעמוד מול קהל, שיודעים לעמוד על שלהם, יודעים להבין מה נכון ומה לא נכון. איך אתה מתמודד בתוך החברה, ואתה מבין שמשהו לא נכון, ואתה לא נותן יד לזה. היום יש ילדים וילדות בהפגנות. מעניין איך זה ישפיע עליהם בטווח הקרוב, בטווח הרחוק. בעניין הזה של לשאול שאלות, מחשבה ביקורתית, להגיד לא, וכו'. זה ממש מעניין לאן זה ייקח, מה תהיה ההשפעה. מקווה שמישהו חוקר את זה, או שם על זה דגש. היית רוצה להתארח בבתי ספר כאן בארץ? היית רוצה שיפנו אלייך? הייתי רוצה, כן, לבוא ולהרצות. אז בואי, דברי לקהל, אל מי את פונה? על מסע החינוך, ולעזור למורים להתמודד עם בעיות המשמעת, כי אפשר לפתור את זה, אפשר לעשות את זה, רק בואו נשחרר את החשיבה, בואו נהיה פתוחים בחשיבה, ובואו ניתן משהו אחר. אפשר להכניס את חול לארץ, אפשר להתאים את חול לארץ. אז אם יש מורים ומנהלים שבאמת ככה עם ראש פתוח, בואו נעבוד ביחד, בשיתוף פעולה. איזה יופי, אמן. שתהיה שנה של שיתופי פעולה, מה שנקרא. כן, בסוף הכל תמון שם, בביחד הזה. רק ביחד. איזה כיף שבאת, ירדן. תודה רבה, רוני. מה נאמר, חוץ מתצליחי, ותביא לכנות תורה ועוד טיפים ועוד דברים שמצליחים, שגם לא עולים כזה כסף, כאילו, הראת לי פה דברים ודיברת על דברים שלא צריך תקציבי ענק עכשיו. לא לשנות את הזווית כמה מעלות. צריך רק לפתוח את הראש. כן, רק, אבל זה נראה לי הדבר הכי קשה, מה שנקרא לשחרר. זה תהליך מנטורינג, אנשי חינוך. זה לוקח זמן, וגם מבוגרים צריכים לסמוך, וגם להרגיש ששומרים עליהם, ושבאמת מי שמנהל פה את העניינים מבין עניין, ואין פה איזה אינטרס, כמו שאמרת קודם, ולא הפרד ומשול, ולמה אנחנו כאן, למה התכנסנו, למה אנחנו מגיעים כל בוקר לעבודה הספציפית הזאת. מעורר מחשבה. כן, אני עושה את השליחות שלי בתור ילדה שנפלה בין הכיסאות, ואני רוצה שהדבר הזה יפסיק. וזה מתחיל באנשי החינוך. זה מתחיל בזה שאתה יודע לראות את הילד שנופל, ואיך אתה עוזר לו לקום. אז בעצם זה המבוגרים. לא רק, יש לנו אנשי החינוך אחריות מאוד מאוד גדולה בתוך הכיתות, מאוד גדולה. וברגע שאנחנו נבין שיש לנו אחריות, לא רק בתור מורים שמעבירים את הידע ואת החומר הלימודי, אלא אנחנו הפכנו להיות משהו אחר בעידן של היום, הפכנו להיות מורה דרך לילדים. וברגע שאנחנו מתפתחים בחיים האישיים שלנו, את ההתפתחות האישית שלנו אנחנו נעביר בתוך הכיתה. אנחנו נביא לילדים משהו אחר ממה שקיים, ממה שמציעים לנו מערכת החינוך. אז זאת אומרת, הפרסונה, לא רק הטייטל של המקצוע, אני מורה או אני מחנכת כיתה, אלא מי אני, האני שלי, איך הוא משפיע על מי אני כאדם. אדם, כן, האטמוספירה הכיתתית שלי, הערכים שאני מביאה, הדגשים. וואי, זה ממש מדהים, וגם פה יש שונות מאוד גדולה. מעניין לאללה. אז קודם כל הצלחה, ותבוא עם עוד חצי שנה נניח. בעזרת השם. עם עוד תובנות ועם אפריקה וכאלה, נראה לאן אתה ועם התוכנית שמצליחה, תוכנית הכשרה. בטח, תוכנית ההכשרה, ואולי שר חינוך
אולי המשרה הזאת גם קוראת לך. בינתיים אין עליה קופצים, אני רק אומרת. ירדן פרי, תודה רבה. תודה רבה שהזמנת אותי, רוני. אשת חינוך שמטיילת לה בעולם ככה, ובאה לצחוק עלינו, סתם. מטיילת בעולם, ולא סתם. היא הולכת ומסקרת בתי ספר, ודולה ככה, שיטות חינוך, דברים שעובדים ביום-יום, הפחתת אלימות, קשר עם הורים, מענה חברתי ורגשי לתלמידים ולצוותים החינוכיים, ובאמת, הלוואי שנגדיל את המעגלים האלה פה, ושתהיה לנו שנה טובה ומבורכת, שנת חינוך, שחינוך יהיה בסדר העדיפויות, שכך יפתחו מהדורות, וזהו, והמשך יום נהדר, נתראה פה שבוע הבא, יום הכיפורים לפנינו. אז נעשה חשבון נפש לחינוך. חשבון נפש לחינוך, יאללה, זה בול בזמן, להתראות. אצלנו בחצר מדברים על חינוך וגם חינוך מיוחד. אותי הראשון.